שם בראש. רגע, פה, העוגה נראה טוב. תאמרו את זה? יאללה, חג המשאלה? רגע, מה עם המאי קייק? כל הכבוד לאייל המנצח, והוא לא רק זוכה בזה, הוא זוכה בהצטלמות ליד ילד היום הולדת שלו אופיר. מצלמה. אני אעשה סרטון. רגע, תסתכל עליי שנייה. יאללה, צלמי אותו. אני אעשה סרט אם אני מצלם את זה. יאללה, Happy birthday to you. עכשיו תצא, עכשיו, יום הולדת שמח. יום הולדת! חגיגה. אייל, לשבת על אופיר, להסתכל עליי. אבא, אופיר, להסתכל עליי. חיוך! כל הכבוד. כל הכבוד, כולם היום. לא, אז טוב מאוד. למי. יאללה, אפשר להדליק טלוויזיה סוף סוף? רגע, משאלה. יאללה, נו, אתם באים? רגע, עוד לא, שקט. משאלה. עוד לא. תקבל את האור. כשאני סופר עד 3, כולם מחמים. כולם עושים פה, אפילו מי ש... לא, זה יום הולדת שלו. 1, 2, 3! לשנה הבאה, עד 120 שנה. תדליק את האור. הנה הבולדת. סבא! אם אני רוצה נו, שתיזהר, הבולדת. אני לא רוצה די. Happy birthday to you. חלומות מתגשמים. וואי, איך אני רעב. איך אתה רעב אחרי כל הסרט?